הכי מוגנת. אני מרגישה חוצפנית, כי ישנתי 11 שעות. אל הבית הזה בצפון תל אביב היא חזרה ערב ערב, כדי למצוא את השפיות בתוך הסערה שהתחוללה סביבה בשנה הזו. למרות שהיא רגילה לחיות באור הזרקורים, שום דבר לא הכין אותה למה שיקרה רגע אחרי הפריים טיים. ערב טוב, אסי עזר, והכי חשוב, ערב טוב לכם שם בבית. מבחינת פופולריות זה כאילו לא הייתי מפורסמת לפני. זה מטורף. הייתה תקופה בהתחלה שממש לא יכולתי ללכת ברחוב. לקניון בכלל. כל שנייה עצרו אותי להצטלם. כאילו אמרתי, מה, כל כך הרבה אנשים עם טלוויזיה? והזוכה היא כמובן השערוריה שכולם דיברו עליה במשך שבועות. אבל הפופולריות הזו יש גם צד זוהר פחות. על תקלות וטעויות בשידור, אף אחד לא סולח. ואז הגיעו הביקורות של אנשים שלא יכלו לעצור את עצמם. כתבו שהיא ריקה מתוכן, שהיא משעממת, שעדיף לה לחזור לעבודה הקודמת. לא נפגעתי, התרגזתי. כמה שאתה יותר מרושע ויותר צהוב ויותר נבזי, ככה יותר רוצים לפרסם את זה. ואין אף אחד שמטיל על זה וטו. בואו, בואו. את האירועים של השנה האחרונה היא עברה כמעט לבד. ההורים שלה התגרשו כשהייתה בת 18. בשנים האחרונות אימא שלה חיה בארצות הברית. די התרגלתי לזה שאני גם מגיל מאוד צעיר כבר חיה די לא במסגרת משפחתית של בית, וזה חלק מהחיים שלי בתור מישהי שטסה ועובדת בכל העולם. עם אביה, האדריכל אריה גינסבורג, יש לה סכסוך מתוקשר. במרכז הסכסוך, הבית הכתום הזה שהוא תכנן, והיא ובעלה קנו ממנו. את עדיין כועסת? בהתחלה הייתי בשוק, והייתי וכעסתי ונעלבתי, אבל זה עובר לי, גם, זה עובר לי. עיקר המחלוקת סביב עסקת המחירה של הבית ששווה מיליונים. האב והבת התעמתו גם בתקשורת. את חולמת על סורחה? תראי, בסוף אין מה לעשות, הוא אבא שלי ואני תמיד אוהב אותו. זו סיטואציה לא פשוטה לאף אחד, ואין לי חלומות ורודים על דברים שיקרו. אמרתי לך, אני חיה עכשיו, ואם בעתיד, את יודעת, נצליח לפתור את זה ולהגיע לאיזשהו עמק שווה, אז אני אשמח. היא לא מהדוגמניות הדקיקות. למרות לא מעט הערות עוקצניות שספגה בעבר על המשקל, היא שלמה עם המידות שלה. Stars fading, but I linger on dear. Still craving you. כולם חשבו שגם לא עשיתי את זה באמת. Dream a little dream of me.